אנחנו נמצאים בנמל קיסריה, בלב ליבו של הגן הלאומי, אותו מרחב היסטורי ארכיאולוגי יפהפה, שאנחנו לומדים אותו, מכירים אותו מזה 2000 שנה, עירו של הורדוס, קיסריה. הורדוס מגיע לכאן לפני 2000 שנה ומקדיש את העיר היפהפייה הזאת למטיבו הקיסר אוגוסטוס, והופך אותה מעיירה פיניקית קטנטונת למרכז מסחרי מרשים של תרבות ופנאי, והופך אותה למעשה להיות אחת הערים היפהפיות בעת העתיקה. אנחנו נמצאים במקום שבו מתקיים פרויקט שימור ופיתוח קמרונות הנמל. במקום הזה, לפני 2000 שנים, הורדוס בונה תשתית שעליה מציב את המקדש הפגני. 2000 שנה אחרי, החברה לפיתוח קיסריה, הזרוע המבצעת של קרן רוטשילד קיסריה, מתוך מחויבות להיסטוריה שלה ומתוך התחברות לחזון הברון, אנחנו לוקחים 4 קמרונות בשלב ראשון, מתוך מרחב שלם של קמרונות, משמרים אותו, מייצבים אותו ופותחים אותו. זה היה אולם מקבלי הפנים של יהודה דאז, שהורדוס היה המלך יהודה, ולמעשה הוא הקים פה חזית של בערך 120-140 מטר על גבי המזח לכל מי שמגיע מהארצות הרחוקות, כנראה בעיקר מרומא, לכל מי שמגיע ליהודה דרך הנמל הגדול של קיסריה. החזית הזאת למעשה ניצבת והיא הוויטרינה של קיסריה של הורדוס, ולאחר מכן של קיסריה של רומא, גם של התקופה הביזנטית. לאורך כל התקופות עד ימינו היו חיים במרחב הזה. בתקופה הביזנטית העיר קיסריה הייתה מאוד גדולה. הדבר המיוחד שאנחנו פוגשים פה, אנחנו פוגשים בעצם עמוד של זמן מהמאה ה-20, אפילו אנחנו טיפלנו פה בחלקים שלמעשה הוקמו בשנות ה-90 של המאה ה-20, ויורדים עד ליסודות ולקירות המקוריים של הורדוס. הסיפור של קיסריה הוא מסופר בתוך התווך הזה של החפירה הארכיאולוגית שאתם למעשה רואים כאן. הרבה מאוד מהארכיטקטורה של הורדוס בקיסריה הייתה לבנה. עיר לבנה זה לא המצאה של דיזנגוף או של תל אביב, של אתר מורשת עולם שלנו. כבר הייתה קיימת לפני 2000 שנה, עיר לבנה שהיא קיסריה. כולה הייתה מצופה בטיח לבן, טיח סטוקו מקויר. החזית הזאת הייתה מאוד מאוד מאותרת. למזלנו, הרע או הטוב, רק החלק התחתון של אותה ויטרינה נותר, ובחזית שלה הוקמו קמרונות. 4 הקמרונות האלה הם משתרעים לגובה די גדול של 8 עד 10 מטר, ברוחב של כ5 מטר ובעומק של כ22 מטר. המטרה שלנו בקטע הזה זה לשמור את השרידים המקוריים הקיימים, מפני שהם עצמם, בחומר שלהם, בגוף שלהם, מספרים את הסיפור של קיסריה. מרכז המבקרים שאנחנו אמורים לבנות בשניים מתוך אותם 4 קמרונות שאנחנו משמרים, יביא לקהל את הסיפור של קיסריה באופן שימחיש בצורה הכי נכונה, הכי חווייתית, הכי מדויקת את הסיפור של קיסריה. אם זה סרטים, אם זה מצגות, אולי תהיה גם איזושהי חוויה מוזיאלית שאנחנו נחליט איך לעשות אותה, איך להתכתב באמצעותה עם המבקרים שלנו. אנחנו לקחנו חברה רצינית שמתמחת בתחום הזה, שהיא תלווה אותנו והיא תיתן לנו למעשה את אבני הדרך ואת הכלים להקים כאן מרכז מבקרים שיוכל להביא את החוויה ואת הסיפור של קיסריה בצורה מעניינת, אטרקטיבית, גם לילדים וגם לקהל המבוגר שמגיע אלינו. אז כעת יש לנו את קמרון אחד, שהוא פה נמצא משמאלי, שהוא למעשה נותר שלם ביותר, עם כמעוות, קרוס, קצת מעוך, קצת מרות, ולמעשה מה שאנחנו עושים בפרויקט, דבר ראשון אנחנו שומרים עליו. אנחנו מפרקים דברים שהם לא יכולים לשאת את עצמם, תוך כדי ניתוח שימורי, משלימים את העבודה, משלימים את הקמרון, ועוברים תוך כדי חפירה ארכיאולוגית, תוך כדי תמיכות הנדסיות מורכבות, תוך כדי עבודה בתנאים בטיחותיים לא פשוטים. למעשה אנחנו חושפים את קמרון 2, את 3 ואת 4. אנחנו רוצים שהקמרונות יהיו גלויים, והקהל יוכל להיכנס אליהם לאחר פרויקט, ויוכל לחוש את גודל הקמרון ואת התחושה היפה של קמרון. הקמרונות מציגים את עצמם שהם המערכת המקורית,
ואנחנו מוסיפים כדי להשלים את החוויה של הכימרון לקהל באמצעים אחרים, או בעץ או בטיח, אבל שהמבקרים יוכלו להבדיל בין הסגירה החדשה שלנו לבין המערכת המקורית. זאת אומרת, הכימרונות האלה הולכות לשרת דבר מאוד מאוד יפה מהבחינה הזאת, שלמעשה בתוך החלל של הכימרונות, יש לנו 400-500 מטר מרובע של כימרונות, 4 הכימרונות, אנחנו הולכים להמחיש גם את חוויה של קיסריה של הורדוס. אבל הבית עצמו של החוויה הזאת, הוא עצמו גם אחד הסוגיות החשובות פה, הוא אחד השחקנים הראשיים. ו2000 שנה אחרי אנחנו מגיעים לפה ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים לראות איך זה היה פעם. לא רק לראות, גם להיכנס פנימה. לא רק להיכנס פנימה, גם לגעת באבנים. ויש משהו בסמכות ההיסטורית הזו שאנחנו נפגשים איתה כשאנחנו נוגעים באבן, שאנחנו מסתכלים קדימה ורואים את הכימרון, ומבינים את העוצמה, את הכוח האדיר של אדריכלות רומית קדומה, שנעשתה למעשה באמצעים שאנחנו היום לא מכירים. ולפגוש בגאונות האדריכלית הזו וביכולות המופלאות שהמלך הבנאי הזה הפגין, לפי דעתי, זה חלק מההבנה של מה שהיה פה פעם. חצי מהפרויקט היה קבור באדמה. במהלך החשיפה נתקלו בה הרבה הפתעות. מצאו לאורך החפירה עדויות ושרידים מתקופות שונות לאורך הזמן. לפני כמה ימים, באופן מפתיע, קבוצת החופרים שחופרת כאן חשפה פסיפס עיטורי יפהפה. המומחים חושבים שהיא משויכת לתקופה הרומית, שזה מעשה מעלה את ערכה בצורה ניכרת. אנחנו רואים שלמעשה יש סוג של סצנה חצי עיגול עם גיאומטריות פנימיות בכמה צבעים, ואנחנו רואים שזה חלק מהאפסיס מאוד יפה שהמשיך כבר מהצד השני של הקיר. בערב חג המולד, במהלך החפירות והעבודות המתקיימות כאן על בסיס יומיומי, קבוצת החופרים חושפת פסל אייל משיש יפהפה. הטיימינג, התזמון של מציאת אותו פסל אייל, שמוזכר בברית החדשה, שמזוהה בטיפולוגיה הנוצרית עם ישו שא האלוהים. הרגשנו שקיבלנו מתנה לחג המולד. אנחנו מרבים לדבר היום במרכזי מבקרים או במוזיאונים על חוויית ביקור, על מערך הכניסה, על חוויית משתמש. הורדוס היה גאון בדברים האלה. חלק ממערך הכניסה לנמל קיסריה, לעיר קיסריה, לקיסריה מריטימה, היה בעצם להגיע לאותו רציף מלכותי, לעלות בגרם מדרגות דמוי שיש, כפי שאנחנו רואים פה מאחוריי, לעלות למקדש בגובה של כמעט מעל 12-15 מטרים, מצופה בחומר סטוקו דמוי שיש, ולהתחיל לבלות בעיר הססגונית והנהנתנית. מבקר שמגיע לכאן ולומד ומרגיש ונוגע ומזהה שמי שאחראי על המקום אכפת לו והוא עושה את כל המאמצים כדי לשפר את החוויה ולדייק אותה, ירצה לחזור לכאן יותר.